היום בשעה 10 בלילה התחילה הרעשה ארטילרית בכל גבולות המדינה. בגבול הצפון נצפו כוחות רבים של הצבא הסורי נוהרים על הצירים המרכזיים בצומת רפינה דרום, בדרך הרומית ובבקעת קונטרה, ונערכים בשטח רמת הגולן לכל אורך הגבול הבינלאומי משנת 1967. כוחות חי"ר רבים נצפו מתחילים את חציית הגן הרוקד ועלן. חיל האוויר הסורי שבר את הסטטוס קוו הקיים באזור והחל בגיחות עומק לתוך שטחנו כשהוא מפציץ מטרות איכות. כוחות קומנדו רבים נצפו מוצנחים בשטחנו. בגזרת קו כחול החלה הרעשה ארטילרית וירי נ"ט שמנגד על כלל מוצבי הקו. עמד מישל סלימן הכריז על שיתוף פעולה מלא של צבאו עם ארגון חיזבאללה. בגזרת הדרום האחים המוסלמים בשיתוף עם מורסי קראו נאום בפני עמם בו הכריזו על ביטול כלל הסכמי השלום עם ישראל וקראו לאיחוד של הליגה הערבית אל מול האויב הציוני. כוחות רבים של שריון, הנדסה וארטילריה חוצים את התעלה ברגעים אלו ממש בדרכם לשטחי הכינוס בחצי האי סיני. בעזה ממשלת חמאס הכריזה על גיוס כללי של תומכי הברצועה והחלה התקוממות מול כוחותינו במעברים כרם שלום, סופה, קרני וארז, וירי תמ"ס מסיבי על כלל יישובי עוטף עזה והערים הקרובות. עבדאללה מלך ירדן הכריז עד כה על ניטרליות ובמקביל הגיש למזכ"ל האו"ם מסמך בו הוא מצהיר על ביטול הסכם השלום עם ישראל בטענה שלא יוכל לעמוד מהצד כאשר אחיו בלחימה. שיירות אספקה אדירות של תחמושת, ציוד לחימה ומזון עושות את דרכן מברית המועצות לארצות ערב. נשיא איראן נשא נאום בו הוא הצהיר על תחילתו של ג'יהאד עולמי ונתן את ברכתו לכוחות הערבים במזרח התיכון והבטיח שארצו תעשה כל שביכולתה על מנת לסייע למלחמת הקודש באויב הציוני. בעקבות המאורעות הכריז ראש הממשלה בנימין נתניהו לפני כחצי שעה על מצב חירום לאומי. כלל כוחות הסדיר של צה"ל ביצעו מעבר מלא משגרה לחירום באופן מפתיע לאחר יציאתם השגרתית בסוף השבוע, לרבות פלוגות ההכשרה וקורס קציני השריון. תוכנית חירום נכנסה לתוקפה. כלל המשק ניתן לצרכי הצבא, נמל התעופה בן גוריון הושבת וניתן למימוש לצרכי צבא גיל 55. אנו נמשיך ונעדכן במידת הצורך גם בהמשך השעות הקרובות. עד כאן מכל ישראל. ولذلك نحن نقول في يوم العاشر من محرم انتهى الزمن الذي نساوم فيه على كرامتنا، على عزتنا، على حضورنا، على شرفنا، على وطننا، على عرضنا، على مقدساتنا أيا يكن الثمن. إنه نجل الحسين الآن قد وصل. هو السيد القائد. لا ننسى تحمية العلوم، تحمية العلوم يا سيدي. قد ركز بين اثنتين، بين السلة والدين.